רגע, אני אפסיק לרקוד, אני איך אני אפסיק לרקוד? רגע, אני מנסה להפסיק לרקוד ואני לא מצליח. רגע, ליאו, רגע. תן לי לעבור, גבי, תן לי לעבור, גבי. אני רוצה להסתכל. פותח מצלמה, רגע. יאללה, גבי, יותר רגע, רגע, שקט. דייס, תקרו כבר, קמרה! 3-4. אני פותח מצלמה, רגע, ליאו. בסדר, אני עושה פתיח, לא אתה. אוקיי. אז מה הולך ואנשים קל יור, ואנחנו באירוע הגדול של פורטנייט. גלקטוס הולך לפרוץ. ואנחנו בינתיים שרים לשירי הסקסופון. בינתיים יש לנו פה דום שעושה לנו פה טיקטוקי נינה. זוב שטויות, נונספינה, באת לי כאילו. למה אתה הולך? אתה גם היית למעלה? איף ליאור. מה זה, תיאמתם? ראינו. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 2, 1. זה היה ממש לא מסנכרן. מה הולך לקרות? וואו. אמא. דנג'ר. אמא, אני לא יודע. אני לא יודע, כולם פה לא מבינים מה קורה. נכון, כולם מסתכלים על הפרצוף במרחק, נכון? כן. תאמין לי, בסוף הוא יבוא מלמטה. אחי, יהיה פה ג'אמפסקר! יהיה פה ג'אמפסקר! אחורינו ואף אחד לא רואה. הנה, הוא יוצא! הוא יוצא! מה קורה פה? אחי, הוא גדל או שאני מדמיין? כן, הוא ברור שהוא גדל, הוא מתקרב. אבל בוא נדבר על זה שהוא חתיך על, כאילו, כן? נראה יותר טוב מטראביס סקוט, זה בטוח. וואו, הוא מסתכל! הוא מזיז את היד! נשבע מחפש את הנוקמים, נשבע מחפש את הנוקמים. מה קורה כאן? הוא מחפש את הנוקמים, אחי. הוא מזיז את היד, עידן! אני נשבע שהוא מחפש את הנוקמים, אחי. אני נשבע. הוא מזיז את היד, הוא מזיז את השפיע! וואו, סבבה, אני מודה. אתה רעב? למה אתה רעב? אמא. הוא רעב! אמא, אוהב! אח שלי רעב! זה אחי! אח יקר, צובר, נו, על מה אתה מדבר? הוא הולך לנשנש אותנו, אחי, הוא הולך לנשנש אותנו. אחי, הוא הולך לאכול אותנו. אחי, תאכל אותי. אחי, לא נשכח לתת בלייק וסאב וכל הלחץ הזה, יקי, מי אכפת לי? מה קרה, אחי? אוי, הוא מרים את כל הרפה, נראה לי, אחי. איפה הנוקמים? הוא הולך להרוס הכל. מה זה? הוא הרס את הספינה! מה? אני צונח! מה זה סינימטיק? מה זה איירון מן בא להציל אותי? איירון מן! מה זה, הוא הביא לי ג'טפק באימא שלי? אנחנו צריכים לעצור אותו, עידן! אני הולך גם? גבי, אתה בא? אני בא, אחי! יו, הוא מנסה לתפוס אותי, לא! אימא לי. אני לא יודע מה יש להם מהאמצע של המפה. הוא הורס את המפה. וואו, מה קורה פה? מה הולך לקרות? קריאות אנרגיה, אחי, קריאות אנרגיה מטורפות. הוא הצטלב של המפה. יו, אני בשוק, חברים. הליבה של הכוכב יצא החוצה. הליבה של המפה של פורטנייט. הוא הולך להקריס את כל המפה. הוא הולך להקריס את האיקום, לא את המפה. We can drive the battle bus. אני יכול... אמא! אנחנו נשאבים לזה! זה וואו! רגע, מה קורה עכשיו? אמאלה! אחי, הוא הרס כל הפעם! אני לא יודע, לא רואה כלום! רגע, מה? אנחנו בתוך האוטובוס! אנחנו בפרסט פרסון, ויש פה מלא אוטובוסים! מה זה? אוטובוס הקסמים! כל העולם של פורטנייט באוטובוסים! חייב לתת גם קצת נונסטופ. איירון מן, הנה הוא! I hacked your time loop thingy, made a few billion battle bus clones, and then turned them all into very powerful bombs. זה קמיקאסה, עידן! אנחנו הולכים להקריס עליו את האוטובוס! הנה, אתה רואה את הפצצות שיש, הירוקות האלה? מה שנקרא, תוכנית פצצה, איירון מן, אה? הוא שולח רובוטים לתקוף אותנו! רגע, אנחנו הולכים להיות האוטובוס? כן? אנחנו אוטובוס תקיפה! אני לא מאמין! אני הולך להפציץ את גלקטוס! אני הולך לשבור לו את הפצצה! מצחיקול! מלא מצחיקולים! מצחיקולים, אחי, מלא מצחיקולים! מצחיקול.com! אני קונה את הדומיין לאימא שלי! מה זה, אחי? אני מרגיש כמו בפורטנייט בסינגל פלייר! אחי, אם הם פוגעים בנו זה, מה קורה אם מישהו מתפוצץ? מה, מפסידים את האיבנט? אני לא חושב שאפשר למות פה. יש פה גל מצחיקולים מטורף. וואו, כמה מצחיקולים, אחי. לא, הוא העיף את היד שלו. לא. אני רוצה את הלוט. אני רוצה את הלוט שיוצא מכל המצחיקולים האלה. תקשיבו, אני לא חושב שהיה אירוע פורטנייט בקנה מידה כזה. כן, באמת השקיעו הפעם. אחי, זה טירוף. זה אשכרה אפשר לשחק את האיבנט! זה משחק חדש כאילו, זה משחק חדש! ותקשיבו איך זה נראה עם ה-RTX, אתם לא מבינים? קורה פה. מה? כי זה יאו אותי! אוי לא, הוא הסתכל עלינו! אוי לא, להתראות או לא לחזר תור! הנה תור! והוא זורק את המוניר! תשליך עליו את מוניר, טוריניו לפטריניו! הוא זרק את הפטים! הוא לא יכול לתפוס לנו! וואו, תקשיבו, אנחנו עושים פה...
אנחנו עושים פה טריק שוט עם האוטובוס. זה סטאר וורס, מה זה אחי? זה סטאר וורס, כן, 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 יואו, עכשיו זה אשכרה פיזי. אחי, נשמע זה סטאר וורס, זה כמו הכוכב מוות של סטאר וורס. זה אשכרה פיזי. כאילו פיז? יואו, יש מוזיקה! אם היא קופירייט, אני הורג את קופירייט. יואו, אני בסוף. איזה מטורף. וארטי אקס 3080 אוכל את זה כמו מלך עם הגרפיקה הכי טובה בתעשייה. אחי, אני לא יודע מה הולך פה, אני לא מבין מה הולך פה. אני לגמרי מבין, אחי, אנחנו מתקרבים לגלקטוס. פלישת המצחיקולים דוט קום! כמה מצחיקולים. אימא. איזה טירוף, מה הולך פה? בוא נהרוג אותם תכלס, מעניין. וולברין! וולברין! אומייגאד! וואו! וואו! יו, זה מזכיר לי את הסצנה במגמיינד שיש את כל המיני רובוטים האלה שלו, אתם מכירים את זה? אחי, תראה איזה ענק הוא! תקשיב איזה מטורף, חבר'ה, זה מטורף. איזה מטורף הוא, אני לא מבין. ותראו, רואים את מאדים! אשכרה רואים את מאדים בצד. מה מאדים עכשיו? ליאו, תהרוג אותי, אני לא מבין. אמא, אמא, שקט, שקט! וואי, הוא לא צחצח שיניים. כן, כן. אבל הוא עשה הלבנה. אוי לא. רגע, רגע. הוא מנסה לאכול אותנו. כל האוטובוסים מסתערים על גלקטוס, כן? כל האוטובוסים! וואו. הם הולכים פוצץ פה מבפנים. לטס גו! מה עושים? לטס גו! אחד בשביל כולם! בשביל כולם! מה אמרתם? אתם אותו דבר פעם? זה היה הדבר הכי קרין שיכלת להגיד ביקום, גבי. כן, גבי, אתה לא יודע איך לעשות רגע דרמטי. סדרת ילדים עכשיו. מלא. הוא מת. אומר שזה לא אפשרי. יפה, עידן, אתה טוב באנגלית. מה זה, אני שגריר. עידן, שלוש שגריר. וואו, חברים, הוא קשב אש. כפרה. הבחור הולך בצורה נבלית לעולמו. דרך ריפט. דרך ריפט, כמובן. כן. עשינו את זה, אחי. אבל רגע, אבל חברים, אנחנו לא קשב. אין מצב שזה נגמר, חברים, זה עוד לא נגמר. יו, זה הבחור הדיפולט סקין. זה הדיפולט סקין. מה השקט? בי קונטין... מה טו בי קונטיניו? לא התחיל לי. אחי, אני לא רואה כלום. הנה, עכשיו כתוב לי. טו בי קונטיניוד. ו... אין סיזן 5. סטארטינג אין... 7 שעות ו-38 שעות. האפיק גיימס קרס, תסתכלו. אוקיי, בוא תן לי ביקורת כנה, כנס בי אני לא אעלב. איזה חלק הכי אהבת. טוב, התאכזבתי, אבל גם היה מאוד מגניב. אני לא יודע כל כך איך לסכם את החוויה הזאת. אני חושב שנהננו סך הכל, היה מצחיק. כן, אבל ציפינו להרבה יותר. כן, אני גם חושב... אני ציפיתי להרבה יותר. ציפיתי להרבה יותר. אני חושב שהסיכום של האירוע הזה זה צד מצחיקולים דוט קום. זה פחות או יותר מה שעשינו פה, כאילו. אני חושב שפורטנייט חייב את כל הלוט על המצחיקולים שהרגנו, כי זה המון נשקי לג'נדרי, נכון? זה עולה חזק בלייבים של דה כהן. נכנס המחזק המצחיקולי, מה ליאו? כן, אני אוהב. כן, המצחיקול דוט קום נכנס חזק, חבל שהם יאבדו, זהו. כן, זה חבר מהבית, שלא יגיד שלא הבאתי לו קרדיט, שחף, אתה קינג שבקינגים. כאילו, מחר בשבע בבוקר אמור לקרות משהו. טוב, אנחנו נראה. אני הייתי אני בר נשים, אתם הייתם אתם, ונתראה בסרטון הבא, אז יאללה, ביי.